ב-36 קורצ'אק וסטפה, המטפלת שעבדה איתו, יאנוש קורצ'אק, וביקרו בעין חרוד. ואני הייתי, כפי שכבר סיפרתי, אכלנית איומה. וכשהייתה דייסה מסולת, לא הייתי נכנסת לכיתה, הייתי יושבת עם הדייסה מהבוקר עד הצהריים בחדר אוכל קטן כזה, ואני הייתי נשארת במקום שלי. כבר היו מעלים את הכיסאות על השולחנות, כבר רחצו את כל הרצפות, ואני יושבת עם הדייסה ולא הולכת לכיתה באותו יום. ויום אחד אני זוכרת, הייתה שם דלת רשת. יהודי הולך ליהודי גבוה ועל ידו אישה כזאת כבדה. הולכים וכאילו בשביל הזה הם מתכוונים לכיוון שלנו, לכיוון החדר הזה שאני יושבת. והוא מגיע והוא פותח את הדלת רשת, והיא הולכת אחריו ככה בכבדות, והוא נכנס ראשון והוא גבוה כזה. והוא ניגש אליי, והוא גוחן אליי, אני זוכרת את זה עד היום. הוא לא דיבר אליי מלמעלה כמו שהייתי רגילה שככה מדברים אליי. הוא קרא על ברכיו ושם לי פה את היד. אני פשוט זוכרת את החום המיוחד שהיה לו בכף ידו. ואומר לי, למה אתה לא בכיתה ילד? ככה במילים כאלה. ואני זוכרת שאמרתי, כי מכריחים אותי לגמור את הדייסה. אז הוא ככה בבת אחת קם, ונתן שאגה גדולה ככה, והאולם היה ריק, אז זה הדהד. אני זוכרת, והוא אמר, מי זה מכריח ילד? ככה היה. ואז כל המטפלות תכף רצו אליו. והם ידעו שהוא צריך לבוא כנראה, וחיכו לו, אבל פתאום הוא בא ועוד מין מצב כזה, והתחילו לדבר איתו, וכבר בשפה שאני לא הבנתי. ואחרי זה אני כבר ממש לא זוכרת מה היה שם, אבל מאותו יום, אני אומרת, ובא לציון הגואל. מאותו יום הפסיקו להכריח אותי לגמור את הדייסה בבוקר.